מה הקשר בין צה"ל למרינס? איך נראה תרגיל משותף של צה"ל והמרינס האמריקאי? בואו איתי. למה זה כל כך חשוב בעצם תרגיל כזה? קודם כל זה חשוב לראות ולהכיר צבאות אחרים, איך הם פועלים, גם אנחנו וגם אמריקאים בהתלהבות צי, ואתה יכול לראות את זה בתכנון, בברק בעיניים של האנשים. אנחנו נמצאים כאן עם האוטובוס, איך זה נראה הקשר שלך עם המרין? מה אתה מספר? לוקח את האמריקאים. אתה לוקח את האמריקאים? Of course, man. Goodbye, man. אני נמצא כאן עם... אני אחראי על הביום אוהב של המרינס, על כל הפירוטכניקה, כל הירי טילים מדומים, פיצוצים, השן, הדברים המגניבים. כל הדבר הזה כזה, yes sir. Yes sir, זה כאילו כמו כן המפקד. כן, אבל זה כיף, זה כיף לדבר איתם, כיף להכיר אותם, חבר'ה מדהימים. שיהיה לנו בהצלחה, שנעשה כמה שיותר כיף, נגרום לזה להרגיש כמה שיותר אמיתי. זהו, שיתנו בראש.